אז לפני פחות מחודש חזרתי מיוון ואכלתי שם עם שירנקה צ'יפס קישואים, משהו פצצה, מפוצץ בפרמזן וקריספי כזה טעים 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 טעים. אז הנה ככה עושים אותו בדיוק, פורסים זוקיני, מטבלים בתערובת תבלינים, פנקו ופרמזן, ופשוט עופים בתנור עד שזה מוכן, אוכלים את זה כשזה לוהט. אני שמתי בצד קצת צזיקי, אתם אוכלים כל מה שבא לכם, כמה פשוט, ככה טעים.